ואתם יודעים מה זה קורונה? כן, זה מחלה שמאוד רעה למבוגרים, והיא כמו שפעת לילדים. ממה הם מפחדים שאנשים יסתובבו ברחובות? הקורונה. כן, אבל מה מפחיד אותם בקורונה? שמה יקרה לאנשים? יידבקו. למה אנחנו שוטפות ידיים לפני שאנחנו נוגעות באימא? כי את נגעת בחולים שיש להם קורונה. המאמו כן הולך לעבודה. תלוי מי. מי הולך לעבודה? במה אבא עובד? אבא. מה? בבית חולים. אז אבא יכול ללכת לעבודה? כן. מה אתם חושבים על זה שאימא הולכת לעבוד בבית חולים? זה מצוין. אוקיי. שהיא הולכת לעבוד בבית חולים. למה זה מצוין? תסבירו לי. בגלל שככה, בסוף לא יהיו חולים. מטפלת באנשים חולים. מטפלת באנשים חולים? ואת נוגעת, ואז את שוטפת ידיים שאת מגיעה. אני דואג. מה אתה דואג, חמוד שלי?